היי תלוש, מה העניינים? הכל טוב, מה איתך? תגידי לי איך מגיעים ל-100,000 עוקבים באינסטגרם. שמי, שאת כוכבת רשת ומובילה דעת קהל, יש לך קשרים גם, את מפרסמת דברים, אנשים אוהבים. ברור, ברור. מתייגים, ולאט לאט זה מתגלגל. אוקיי, אז היום החלטת שאת רוצה לנסות? את הדיפ ג'ל. דיפ ג'ל? כן. אז יאללה, אז בואו נתחיל. היי בנות, אז היום אני אעשה על טל דיפ ג'ל, ולטל יש ציפורן טבעית. אני אנקה, אני אוציא את כל הלק, ואז אנחנו נתחיל לעבוד. את רואה את האח הגדול? אין שאני לא עוקבת כל כך אחרים. אז את לא יודעת מה קורה שם. כן, את ראית? כן. אני רואה, כואב לי שם מה שעולה. כן. במיוחד אחד אל נפלה שם. אה, לא ראיתי את זה. וואי, זה קללות מקללים אותה. למה? וואי, היא במקום להיכנס. כן. ולהרים את עצמה שם. היא נכנסה הרי למטרה מסוימת. ברור, אבל לא סתם. אז היא נדבקה ל... אחת הדיירות שם, שלא כזה אוהבים אותה. מי? מירב. אה, כן. ואז היא התחילה לקבל קללות, וצועקים לה שם איזה רעה, איזה רעה. היא לא מפסיקה לבכות. לא. כן, וכל המדיה, את לא מבינה. באמת? איזה קללות, היא ממש הרסה לעצמה. כן, אני לא הבנתי למה היא נכנסה לשם. כי תראי, זה סוג של מקום שיכול לקדם, אבל גם יכול להרוס. בדיוק, אני חושבת שזה הרעה. מי שנמצאת בתנופה, מי שכבר מוכרת, האח הגדול זה המקום האחרון שהיא צריכה להיכנס אליו. נכון, בדיוק. במקום לחשוב על עצמה, נכון. היא הרימה לה יותר מדי, וזכתה למילה של, למילים ממש מסכנה בקטע הזה. מאוד. אז אני מנטרלת באלכוהול, מנקה הכל, את כל התעלות, ואני מתחילה בויטה פריימר. אחר כך, את האורך וזה, את הצורה בטח. תקשיבי, אי אפשר... ואז נשברות. אי אפשר להסתכל על העיניים שלך. כי הכל אמרו לי, אני מאפנטת אותה. ואי אפשר להסתכל על העיניים שלך. נשבעת לך, אני כאילו שוקעת בהן. בנות, כל מי ששאלה אותי על הויטה פריימר, אז אני מורידה, מורידה, וזה בעצם מספיק לי כמעט ל-10. מתחת לקטיקולה, טיפה אחת. ממש להיזהר, לא להתקרב. ככל שאני ממשיכה,
אז יש פחות חומר, אז אתן רואות שאני מוסיפה טיפות, אבל בעיקרון זה ממש טיפה אחת. זה כל כך יפה מתפזר. ואני מורחת טק. והטק מתייבש במכונה. אני תמיד אומרת לכם את זה, שההרגשה כאילו אני מורחת מים, אבל זה לא, כי זה מתייבש ב-UV LED, וזה בעצם נועל לי את הכל לציפורן הטבעית. כך נספור למכונה את היד ואת היד הזאת למכונה השנייה. אז אני לוקחת את סטפ 1 האהוב ליבי, כמו שאתם יודעות, מנקה מחטאת המכחול והוא מוכן לעבודה, ולא צריך הרבה ג'ל. ענת אמרה לי שאתן מדברות בטלפון איתה, שאתן רואות שאני לקחתי כמות מאוד גדולה. יכול להיות שזה נראה בצילום ככה, אבל ממש לא, בטח לא בבנייה. לטל יש ציפורן טבעית, אין צורך להבות. מה שאני רוצה בסך הכל לעשות לה ציפוי על הציפורן הטבעית שלה. אז אני לוקחת ממש כדור קטן, תכניס שוב למכונה. כל פעם שנכבה האור, רק תוציא ותכניסי. אתן רואות עם אותו ג'ל, אם אני אצטרך אני אקח עוד. מסדרת את הסי קודם כל. עוד טיפה אני לוקחת. מאוד צריך להיזהר כשיש ציפורן קצרה, וטל גם רוצה עוד טיפה לקצר את זה, כי אז הן הופכות להיות שמנות ולא טבעיות. והחוכמה לעשות להם את הטכניקה הזאת, שמי שמסתכל על הציפורן חושב שהיא פשוט מרחה לק בבית, שזה נראה הכי טבעי שיש. במכונה, אבל היא תהיה לשנייה. ענת, את קולטת שהקופסה עומדת להיגמר? מתי הבאת לי את הקופסה החדשה? ממש לא מזמן. נכון. אמרתי להן ש... איך הן יכולות לדעת שבאמת מוצר הוא טוב, מי שמסבירה המראה, זה יכול להיות גם שפתון, זה כל דבר, כאילו, אם באמת היא מראה כל פעם שהמוצר הסתיים והיא עבדה איתו, זאת אומרת שהיא השתמשה בו. זה לא סתם שהיא ממליצה על משהו, היא באמת עובדת איתו כל הזמן וקונה שוב את אותו מוצר. את יודעת, לפעמים את רואה ביוטיוב, בחול, בנות שמדגימות ומראות מוצרים. נכון. אבל תכלס, מה יפה לראות תמיד? את הסרטוני אמפטיז, שהם באמת, את רואה שהם השתמשו בהם, כן. והם מראות, הנה זה לפח, וזה זה סיימתי, וזה סיימתי. נכון. ואז את רואה את אותו מוצר שהיא קנתה אותו שוב. נכון. שהיא לא עשתה את זה עבור משהו. נכון. באמת היא עובדת איתו, היא באמת מרוצה. זהו, ברגע שזה מתייבש, תראו איך הקופסה נראית. בחייה, תראו, תראו את השולחן שלי, תראו איך זה נראה. אבל בפנים הכל נקי. טוב, תראו איך אני מנקה בצורה הזאת, למרות שהעליתי סרטון על זה כבר. וזהו. עכשיו, מה שאני מטרלת את הג'ל, ומשאפת ממש בעדינות, אפילו עם זה, את השכבה הראשונה. אני לא טורחת כל כך בשיופים, כי תחבי לי את היד הזאת, כי הרי אנחנו עושות את הדיפ ג'ל, ושוב אני שמה לה.
אז כרגע אני לא ממש תורחת על אורך, רק לחספס כדי להתחיל לשים את הבייס. עוד טיפה. בואו נתחיל לשאף את זאת. כך אני מתנהלת עם ציפורן טבעית. עדיין אני לא נוגעת בצורה, באורך, רק מחספסת, כי לא ניתן לשים על משטח כזה חלק ג'לים, הם יתקלפו. עכשיו מה שיש לטל, זה בדיוק מי שעוקבת אחריי בערוץ, בדיוק מה שעשיתי לקרן, הבת של ענת, גם לה היה ציפורן טבעית, ופשוט אני עושה את הציפוי, ששומר על הציפורן הטבעית, וכשהיא תחזור ואני צריכה לשייף, אז אני לא הורסת לה את הציפורניים. ואז אני שמה לה בעצם את הצבע ג'ל. תחבי לי את היד השנייה. תראו כמה זה יפה ככה, שהג'ל נמצא עליה, ויש לה סוג של הגנה על הציפורניים. אני הולכת לעבוד עם הפאוור בונד, שזה בעצם בייס בגוון ורדרד. אתן יכולות לראות את הגוון שלו, הוא נותן ממש צבע יפה לציפורן הטבעית. אני מעדיפה אותו במקום את השקוף. אני הולכת להשתמש בגוון הזה, תראו כמה שהוא מהמם. הוא נקרא Main Attraction, Attraction. פשוט סגול שימר מושלם. וכמו שאני תמיד אומרת לכם, אני לוקחת ממש טיפה. אם אני אצטרך עוד, אני אקח עוד. מאוד. לא, חכי, חכי. לא, עוד לא. זה השכבה הראשונה. תראי איזה יפה הוא בשכבה השנייה. פעם עשית בנייה? כן, היה לי איזה שנתיים, בתקופת הצבא. אבל לזה את מתחברת יותר. כן.
לטיבי, כאילו. כן, יותר נוח. ברור. זה גם יפה ומטופח. כן, זהו. לא צריכה יותר מזה. נכון. בהתחלה הם היו חלשות שהורדתי אותם, כל שניהם יסברו לי. לא, את מאופרת שמדגיש את היופי. כן, זה רק את הצילומים ממש מפרים אותי וזה. כן, כפרה, את לא צריכה כלום. את לא צריכה חיים שלי. את קמה בבוקר ואת יופה. תודה. אז בנות, מה שאני עושה עכשיו מנטרלת. אני מחכה שתי דקות ככה שהג'ל יתקרר, יצא מהמכונה, ואז אני אשים לה בעצם את השכבה השנייה. זה בעצם הדיפ ג'ל שאני קולעת את הצבע. בתוך הציפורן, וכמו שאתן רואות, כבר לקוחות מבקשות את זה ממני. וחיברת אותם, שעקבו אחרי, פתח כאילו אינסטגרם, אז רואים את זה. את רוצה ישר או עבור טיפה? ישר, מה את אומרת? אני אעשה לך את זה טבעי. כן, זהו, טבעי. טבעי, שזה אומר ישר. כן. וטיפה ככה לעגל. כן. בנות, תראו כמה זה קצר, ואני הולכת לדקק, תראו. זה מה שהיא רוצה, זה מה שהיא אוהבת. אני מיישרת וטיפלה מעגלת, וככה זה נראה טבעי יותר. כמה שזה קצר, היא בכל זאת הולכת לאיזה שלושה שבועות חודש, למרות שאמרתי לה שאין בעיה מבחינת זמן, זה רק הקטע של הצמיחה. אתן יכולות לראות עליי, אני כל הזמן מראה לכם את זה, זה כבר חודשיים, בנות תסתכלו. זה דיפ ג'ל עם בנייה, וזה דיפ ג'ל על ציפורן טבעית. תראו איך זה נראה חודשיים. זה לא זז. אז תמיד אמרתי לכם, יש לפעמים בעיה עם לק ג'ל עם לקוחה. יש לקוחה שנתפס עליה לק ג'ל גם בלי ציפוי, בלי כלום. פשוט מתיישב אליה שלמות. ומחזיק ולא מתקלף ועמיד. אבל כשיש לקוחה בעייתית, או כשיש לקוחה שחיי היום יום שלה לא נותנים לה שהלק ג'ל יהיה עמיד, תמיד אפשר לפנות לדיפ ג'ל, ואז יש לכם עוד סוג של טכניקת עבודה, שאפשרי להמשיך איתה, ולא לגרום ללקוחה כזאת לעזוב, כי מרבית הלקוחות תמיד חושבות שאתן לא בסדר, שאנחנו לא בסדר, שמשהו בעבודה שלנו לא בסדר. איזה מדהימה. איזה מדהימה. לא איזה ג'ובניקי, תראי. לא, אוקיי. ביקשתי משהו קרובי כזה. באמת? לא, את יודעת, שמים אחת כזאת ליד הגבול. ו? שמים אחת כזאת ליד הגבול, זה דבר יפה. אז להפך. נופלים. גדול. זה חוויה אם כבר עושים צמת, יהיה משמעותי. נכון. אז טוב, נחזור לציפורניים, אי אפשר איתה. והנה זהו, אני סיימתי לשייף. אתן רואות, השיוף ממש עדין, ומגי לא פוצעת, אני יכולה לעשות לה גם על האור, זה לא יכאב לה ולא כלום. ומחספסת את הכל, עם טיפה יש לי גבעה, מהג'ל, מה שצריך, מסדרת, אבל ממש בכלילות. וזהו, ושכבה שנייה של צבע ג'ל, וסיימנו. איזה צבע הורס, צבע כל כך עשיר, פשוט עשיר. כשאנחנו משייפות ג'ל, בנות, בטח שמתם לב לזה, יש לנו סוג של אבקה, וכשאני משייפת אקריל, זה סוג של פירורים. זה מדליק, זה והג'ל בא מהאקריל. ככה זה נראה, אתן רואות, שכבה השנייה, ראשונה. זה לא משנה לי שפה חסר לי בגלל השיוף. העיקר שיש שכבה של צבע למטה, כל שכבה למעלה שאני אשים, היא תהיה מאוד קהה ואטומה.
אם מי שצפתה בסרטון שהעליתי של סתיו לאחרונה, שמרחתי צבע שחור והוא היה ממש שקפקף, וראיתן שבשכבה השנייה זה פתאום קיבל אטימות מדהימה, אז לא להתייחס לזה, כי בנות בהתחלה אמרו לי זה לא כזה אטום. יש צבעים שהם מאוד מאוד אטומים בשכבה הראשונה, ויש צבעים שבשכבה השנייה. אבל האמת שיש את זה גם בלאק ג'ל, רק בצבע ג'ל הם אטומים הרבה יותר, כי יש פה פיגמנט של צבע הרבה יותר חזק. אז אני לוקחת שוב, לא בייס ולא כלום, רק את הצבע, והפעם אני ממש ממש מקפידה, כי זה הפיניש על סגירות, על הכל, ושיש צבע על הכל, ואז באמת אפשר לראות איזה יפה הצבע של הג'ל. העבודה, מי ששאלה אותי מה שונה בין לק ג'ל לבין צבע ג'ל, אז קודם כל העמידות, דבר שני זה הדיוק, כי כשאתן עובדות במכחול כזה אתן מגיעות לכל מקום בצורה הרבה יותר מדויקת, כי המכחול של הלק ג'ל זה לא מכחול כזה. אתן רואות, תראו איזה יופי, איזה רמה של דיוק, שאני אישית מאוד אוהבת את זה, הרבה יותר מלק ג'ל. וכמו שאמרתי בנות, תדעו לכם, עוד שנה הרבה חובבות ציפורניים ייקחו נתח מאוד גדול מהעבודה שלנו, כי כל אחת תעשה לק ג'ל. פשוט תקנה לק ג'ל ב-10 שקלים ותעשה עבודה ב-40-50 שקל. אז זו רמה קצת יותר גבוהה מלק ג'ל, ואת זה אי אפשר לעשות מבלי ללמוד, מבלי להבין את הטכניקה. ולכן תמיד צריך לחשוב טיפה קדימה ולראות מה עושים. וזה מה שאני בעצם תמיד עושה. אני סוגרת תמיד קצה חופשי, כמו בלק, אותו דבר. וואו, איזה צבע, יואו. צבע סגול עשיר כזה. הוא מתאים לסתיו. הקולקציה של הסתיו הגיעה. אמנם העליתי לכם את הקולקציה של האספרסונל, כל הצבעים בגוונים של קפה שירוצו מאוד בחורף הזה, והגיעה כבר קולקציה שהיא יותר חורפית, וזה אחד הגוונים שאני מאמינה שתראו בערוץ בהמשך. אני אראה לכם את הקולקציה החדשה שהגיעה, והגוון שראיתי אותו פשוט מושלם. איזה כיף להתקרב בצורה כזאת עם מכחול כזה ולא עם מכחול של לק. הרבה יותר מדויק. בהתחלה, לפני שעוד לא היה את התודעה הזאת של כל הפרסום באינסטגרם, עשה לי כתבה מאוד ענקית על זה שכאילו חברות שוכות לי מוצרים על האינסטגרם שלי ושאני פרסמת, ואז כאילו כולם רשמו לי איזה כאילו פרסום, כאילו אמרו לי פרסום סמוי, פרסומת סמויה שאני קבלת איזה כסף. כן. אבל היום את יודעת, זה אינסטגרם, זה עבודה. נכון, זה מאוד עבודה. טופ לסיום, טופ קריסטל, וסוגרת קצה חופשי. אני יכולה להניח את הזרת עליי. כן.
צ'נדר. את יכולה בילי, זה יבש. באמת, באמת, יופי. המגיה, הכל, המבריקות, הצבע המושלם הזה. כן, יופי. מושלם. אני שמחה. באמת יפה. יופי. אז זהו בנות. לטל יש דיפ ג'ל. ותודה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.